ריקודי הבטן הפכו בשנים האחרונות לצעקה האחרונה בקרב נשים שעברו כבר מזמן את הטיול אחרי הצבא. ארגון הנשים משי בטירת כרמל חבר למרי, ויחד הן יזמו את שיעורי הריקוד לנשות העיר. כפולניה מבית טוב יצאתי לבדוק מה גורם לאישה לקום באמצע החיים ולפצוח בשרשרת אינטוזים כאילו מרקש נמצאת ממש מעבר לפינה. זה נותן לי הרבה שמחת חיים, כי אני עם הילדים והרבה לחץ. עוד מעט תהיה לי חתונה של הבן, אז בטח אני אשתתף באיזה ריקוד. חברה גררה אותי אחריה, ובאתי לשיעור ונשארתי. היה משהו אקזוטי. זה ריקודי בטן וזה יפה. זו אנרגיה שאי אפשר להמחיש אותה ואי אפשר לומר אותה ואי אפשר לספר אותה, צריך לחוות אותה. ברגע שחווים אותה, יודעים ומבינים בעצם במה מדובר. זה גם לא יהיה לא בבלט, וזה לא יהיה בריקודים אחרים, זה יכול להיות רק בריקודים אנרגטיים. זה מחטב, זה מעצב. מעבר לזה, אנחנו עובדים על השרירים, מפעילים אותם, במיוחד את השרירים שבדרך כלל לא מפעילים אותם, שהם אלה השרירים האחוריים. חוץ מזה גם אני יודעת שהפיזיותרפים גם ממליצים למי שסובל מבעיות שרירים, בריקוד בטן עובדים נכון וזה משחרר. איך מגיבים בבית לזה שאת ככה התחלת להיות רקדנית בטן? בהתחלה לא כל כך באהבה, בכיף, אבל גיסתי גם פה ואנחנו ביחד וזה הפך למשפחתי כזה. בשמחה רבה, בשמחה, המון פרגון, המון כיף. אני יודעת שיש בנות שממש עשו הסבה, שהן היו בהייטק והיו בתחומים שונים שהם עבדו בזה ופשוט עזבו ונכנסו לעניין של ריקודי בטן, ויש הרבה כאלה בברז'ה של ריקודי הבטן. כן, גם רקדניות מפורסמות, בהחלט כן. היית שוקלת הסבה באמצע החיים לרקדנית בטן? לא, רק בשביל הכיף. זה לא רקדנית בטן, אני לא הולכת לרקוד להופיע, אבל בכיף. כן? לא היית שוקלת להופיע עכשיו? בכלל לא. לא נראה לי מקצוע, אבל אולי... עכשיו זה רשמי, ריקודי העם הופסו בנוקאוט. משפחה, התחייבויות אחרות וגיל מתקדם, הם מזמן כבר לא תירוץ. בקיצור, תני לבעלך לעשות בייביסיטר, ואת פרגני לעצמך, ניינוע עם חברות.